כל שנה אחרי הצפירה משתררת כאן ברחבת הכותל המערבי דומיה מקודשת מיוחדת השמורה רק לרגע הזה בשנה. אבל הערב אין לנו שקט ואין לנו דממה, מפני שהשנה הזו איננה אותה צפירה. השנה לצפירת האבל המנציחה את חללינו שנפלו מאז ראשית ימי התקומה, התווספה צפירה חדשה, מתמשכת, ארוכה. צפירה שהחלה בשעה 6:29 בבוקר האסון הלאומי הנורא ב-7 באוקטובר, בעיצומו של חג שמחת תורה, והיא נמשכת ומלווה אותנו מאז. זועקת, חדה, צורבת, זעקה של אומה, זעקה של אבל לאומי. אלי אלי, נפשי בכי, וזעקי בת ישראל, מספד שאי והתייפחי, אכלה האש בישראל. אני עומד כאן ליד שריד בית מקדשנו בבגד קרוע. הקרע הזה סימן האבלות היהודי וסמל לאבל ויגון של עם שלם בשנה הזו, שנת אבל לאומית. סמל לקרע מדמם בלב העם, קרע בליבה של מדינת ישראל, שקולה, מיוסרת, בוכה בכי תמרורים וממענת להינחם על בנותיה ובניה, חיילים ואזרחים, אזרחים וחיילים. לא נמנע קולנו מבכי ועינינו מדמעה, שבר גדול הושברנו. אני פונה מכאן ברגע הקדוש הזה אל אחיותינו ואחינו החטופים ואל משפחותיהם. לכל אורך הימים הלאומיים האלה אנחנו לא שוכחים לרגע שאין גדולה ממצוות פדיון שבויים. כל העם איתכם. אנחנו חייבים לגלות אומץ ולבחור בחיים, לא לנוח ולא לשקוט עד שישובו כולם הביתה. משפחות שכולות, אהובות ויקרות, פצועי מערכות ישראל ופעולות האיבה, שר הביטחון, ראש המטה הכללי וראשי מערכת הביטחון, שרים וחברי כנסת, הנשיא העשירי, כבוד הרבנים, ראש עיריית ירושלים, שגרירים ודיפלומטים, ראשי הארגונים היציגים של משפחות השכול, אזרחיות ואזרחי ישראל. לפני שנה סיפרתי כאן על חלקה 9 של אזור א' בבית העלמין הלאומי בהר הרצל, חלקת נופלים במלחמת העצמאות. מאז, בין יום הזיכרון שעבר ליום הזיכרון הזה, רבו הקברים בהר, 130 קברים חדשים ועוד מאות רבות של קברים שהתווספו בכל רחבי הארץ ושינו את פניה, את פנינו. הכאב מכה בעוצמה. רק לפני שעות ספורות הבאנו למנוחת עולמים 5 מבנינו האהובים. מנידן עד באר שבע, מגלעד לים, אין אף שעל שעל אדמתנו לא חופר בדם. לפני מספר לילות עליתי שוב להר הרצל. מצאתי את עצמי פוסע בין הקברים בהכרת תודה ובחרדת קודש. מרגיש בעוצמה יוצאת דופן את החיבור העל-דורי בין החלקות. חיבור של געגוע ושל גבורה, של כאב ושל תקומה. חיבור של רוח לחימה שבכל דור ודור. חיבור בין חלקה 9 מתשח לחלקות הנופלים בלטרון ובמיתלה, בגבעת התחמושת, בסיני וברמת הגולן, בבופור, בבינג'בל, בשדות הקרב האחרים, הרבים מספור, בפעולות ביון ומודיעין ובפיגועי הטרור מאז שחר הציונות. ומשם לקברים החדשים הרבים בהר הרצל, שהתווספו ולמרבה הצער עדיין מתווספים, בחלקות, כן, בחלקות ברבים של חללי המערכה הכבדה הזו. האמינו לי, אחיותיי ואחיי, שהייתי רוצה בכל ליבי לספר על כל אחת ואחד מאהובינו הנופלים מכל מערכות ישראל, מכל כוחות הביטחון, מכל רחבי הארץ, על טובם, על יופיים, על גבורתם. אבל השבר גדול כל כך ומתינו רבים כל כך, רבים מדי.
וכך אני מעמיד לנגד עיניי את מה שאמר לי אב שקול לפני מספר שבועות. אני שומע שמספרים על אחד הבנים שנפלו, ואני מרגיש כאילו מספרים על הבן שלי, כך אמר. לכן, בדבריי הערב, הנני, אני ממעש, מבקש לשוב יחד איתכם לאותו ביקור לילי בהר הרצל, ולהדליק נרות נשמה קטנים, סיפורים מעטים, בודדים, של כמה מחללי השנה הזו. כל אחד מהם מייצג משהו מדמותם הנצחית של כל חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה. כל אחד מהם מראה של אלפי סיפורים. לעד נזכור ונאהב וננצור בליבנו את כולן, את כולם. החיילים שלי שם ואני צריך להיות שם, כך אמר אלוף משנה יונתן שטיינברג לרעייתו, בבוקר 7 באוקטובר. יוני, מפקד חטיבת הנחל, נתקל בדרכו דרומה במחבלים. הוא נהרג כשנלחם בגבורה ונטמן בחלקה החדשה בהר הרצל. הדבר הכי גדול שאפשר לעשות זה לשמור על עם ישראל, השאיר יוני דברים בהקלטה לבנו. ממש לצידו אני רואה את קברו של אלוף משנה רועי לוי, מפקד היחידה הרב-מימדית. רועי, שנפצע אנושות במבצע צוק איתן, השתקם, חזר ללחימה ואף זכה להשים משואה ביום העצמאות ה-70. באותו בוקר שבת שחור, הוא יצא כמו יוני מביתו ודהר לקיבוץ רעים. הוא נלחם נגד האויב עד שנורא ונהרג. יוני ורועי הם דוגמה למפקדים ההולכים בראש כעמודי אש לפני המחנה. כשראיתי את קבריהם זה לצד זה, לא יכולתי שלא להיזכר בכל כך הרבה מפקדים גיבורים שאיבדנו במערכות ישראל. מפקדים שהסתערו בראש הכוח ושילמו את המחיר הנורא מכל. והנה לא רחוק מהם קברו של איתן חדד, איש כיתת הכוננות מבארי ובן הקיבוץ. איתן שגדל וחי בבארי ועכשיו הוא טמון בהר. אני עומד שם באישון ליל בלב ההר וחושב בהתפעמות על שעות ארוכות של קרבות גבורה בכל יישובי הנגב המערבי, גבורה אזרחית מדהימה על כל חברי וחברות כיתות הכוננות, על רבשצים, קבטים ואזרחים מן השורה שזינקו אל לב הקרב בחירוף נפש ממש ולחמו לעתים לבדם בקו האש הראשון עד הכדור האחרון. מאות רבות של אזרחים נפלו בשבעה באוקטובר ובמערכה כולה. וברוח תפילת ונתנה תוקף שנאמרה ביום הכיפורים ימים ספורים לפני האסון הנורא, אנו מקוננים ביום הזיכרון הזה על כל הנרצחים והנופלים, אזרחים וחיילים. מי באש ומי בחניקה, מי בחרב ומי בחיה. מי בפתח ביתו ומי בממד, מי בחממה ומי ברחובה של עיר. מי במוצב ומי בשדה הקרב, מי בתחנת האוטובוס ומי בתחנת המשטרה. מי במכונית ומי במיגונית. מי בשבילי הקיבוץ, מי במראה ומי במסיבה. מי במרכז הקניות ומי בטילים וברקטות. מי במנהרות ומי במסתור. לנצח, לנצח נזכרם. דורות חלמו להגיע לירושלים, לנו יש את הכבוד להגן עליה, כך אמרה בלהט לפני שנה רוז לובין, לוחמת מג"ב וחיילת בודדה. בבוקר השבת השחורה השתתפה רוז בהגנה על קיבוץ סעד. חודש לאחר מכן היא נפלה בקרב עם מחבל בעיר העתיקה בירושלים. חלקת השוטרים בהר הרצל בת תמונה רוז היא חלקה של אומץ, הקרבה וגבורה, תמצית דמותם של שוטרות ושוטרי ישראל במערכה. אני רואה את קברה של רוז ונזכר בכל אותן נשים אמיצות, חיילות ושוטרות, תצפיתניות, לוחמות ומפקדות, גיבורות ישראל שחרפו את נפשן, עמדו על משמרתן, הצילו חיים ושילמו בחייהן. וכמו רוז, במצבת הגבורה של עמנו כל כך הרבה עולים מיהדות התפוצות וכל כך הרבה חיילים בודדים, גיבורים שיצאו למסע מארץ הולדת לארץ מולדת
ונטלו חלק במערכה הגדולה על הגשמת שאיפת הדורות בארץ ישראל. ועכשיו הם תמונים בין רגבי אדמת הקודש של הר הרצל ובכל הארץ. הרעות נסענוך בלי מילים, ועכשיו הרעות נושאת אותנו ומפיחה לרוח לחימה בחזית ובעורף. למשל הרעות בין מגד גולני, סגן אלוף תומר גרינברג, יליד כפר סבא ואיש ההתיישבות בבקעה, שאת קברו אני רואה בהר הרצל, פסע מחלקת הלמד ה', חלקת ההר האילמת, למגד השריון, סגן אלוף סלמן חבקה, התמוד ליד ביתו בכפר הדרוזי ינוח ג'ת. בשבעה באוקטובר שניהם, סלמן ותומר, לחמו בגבורה בקיבוצים. תומר בכפר עזה ונחל עוז וסלמן בבארי. שניהם נפלו בקרבות ברצועת עזה. כאן סלמן, אני פה. האם אני יכול לעזור לך במשהו, פינוי מיידי? נשמע קולו של סלמן בקשר רגעים בודדים לפני שנפל. תחבא עליי בנצור, ביקש ממנו תומר. הרעות הזו היא ברית ישראלית, ברית החוצה אמונות ודתות, תפיסות ועמדות. אני זועק מכאן את זעקתן של המשפחות השכולות הדרוזיות והבדואיות, שדרשו ממני ודורשות מכולנו להכיר בכבוד ובזכות להיות חלק מהסיפור הישראלי כשווים בין שווים במלוא מובן המילה. כל שם הוא עולם שחרב, כל שם הוא עקדה, חלל שלא יתמלא לעולם. הנה קברו של אבי ליפשיץ ממודיעין, שלא רצה כדבריו להיות חיית מלחמה. ולפני שיצא מהבית בפעם האחרונה אמר, אני נלחם על המדינה שלנו, זה הדבר הנכון. ולא הרחק ממנו באותו הר הזיכרון, קבריהם של אוריה איימלק גושן, בן למשפחה ציונית ונחושה שעלתה מאתיופיה, ורועי דאוי מירושלים, אשר התגייס לגבעתי בעקבות ליאל גדעוני, שנפל במבצע צוק איתן ותמון אף הוא בהר הרצל. שלושתם, רועי, אוריה וליאל ועוד כל כך הרבה נופלים בסדיר ובמילואים, גיבורים של העולם עם חיוך של מלאכים, הותירו אחריהם מילים אחרונות ובהם ציווי אחד, לחייך, פשוט לחייך. ויש רגעים שם בחלקות החדשות שהנשימה נעתקת והלב מתנפץ לרסיסים. קבר ליאב קבר, נועם וישי סלוטקי. בבוקר השבעה באוקטובר עזבו האחים סלוטקי את נשותיהם וילדיהם, ולמרות שאיש לא ביקש מהם, מיהרו להגיע ולהילחם בקיבוץ אלומים. יחד הסתערו והרגו עשרות מחבלים, יחד נפלו בקרב. הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. אני רואה את קבריהם וחושב על משפחות רבות כל כך, שאיבדו יותר מאהובה או אהוב אחד, על עולמן שחרב שוב ושוב, ואותיות הפסוק פורחות באוויר, בהר הרצל ובכל רחבי הארץ. למה אשקל גם שניכם יום אחד? אילו יכולתי הייתי עומד כאן הערב ומספר על כל אחת ואחד מחללנו, השנה ולאורך השנים. ובלית ברירה בכאב סיפרתי על מעטים מהם, כי מאחורי כל סיפור וכל נר בוערות אבוקות עצומות של גבורה, של עוצמה, של חיים, של רבים ורבות נוספים. אזרחיות ואזרחי ישראל, במעמד הקדוש הזה אני מזכיר לנו ולעולם כולו, מעולם לא רצינו ולא בחרנו במלחמה הנוראה הזו, לא בזו ולא בקודמותיה. כל שרצינו לחזור לציון, ממנה הוגלנו בכוח הזרוע, ולחדש בתוכה את חירותנו במדינה יהודית ודמוקרטית. לבנות פה חיים, עתיד, תקווה. תמיד חלמנו על שלום ושכנות טובה עם כל העמים והמדינות באזור, ולא נחדול מכך לעולם. אך כל עוד אויבינו יבקשו להשמידנו, לא נניח את חרבנו. החודשים האחרונים היו כואבים מאוד, אך למדנו בהם על עוצמה של עם נפלא ומופלא, שקם מתוך השבר הנורא ונלחם כארי,
גילינו לוחמות ולוחמים של צה"ל וכוחות הביטחון מגיל 18 ועד 96 בחובה, בקבע ובמילואים, בכל הגזרות ובכל החזיתות, בדרום, בצפון, באיו"ש ובכל אתר ואתר. הם שמסכנים את עצמם למעננו מצפים ומבקשים כל העת שנזכור שאנחנו עם אחד, שנהיה ראויים, שרק נהיה ראויים. הקרע הזה בבגדי, הקרע המדמם שכולנו מרגישים בליבנו השנה, לא יכול להישאר חסר משמעות. המשפחות השכולות אומרות לי את זה שוב ושוב ושוב. הקרע בלב של העם חייב לאחות את הקרע בעם. הקריאה הזאת היא גם קריאה וזעקה, קריאה לעשייה, קריאה לתקומה, תקומה כעם אחד. אני נושא מכאן תפילה להחלמתם של כל הפצועות והפצועים בגוף ובנפש. עלינו לתמוך בהם ובמשפחותיהם, בקרבות השיקום הקשים והמייסרים, ובטיפול בצלקותיהם הפיזיות והנפשיות. אני מחזק ומחבק בשם כולנו את נשות ואנשי צה"ל בחובה ובקבע, וכל כך הרבה מילואימניקים שעזבו הכל מאחור והלכו לחזית לחודשים ארוכים, שאיבדו חברים בקרב. אני מחזק ומחבק בשם כולנו את המשטרה, משמר הגבול והימ"מ, שב"כ, המוסד, שירות בתי הסוהר, כיתות הכוננות וכלל זרועות הביטחון וביטחון הפנים, הכבאות, החירום וההצלה. אני מודה להם ולמשפחותיהם שמקריבות המון למען המדינה. הזכות להגן על ביטחון ישראל, הזכות לשרת בצה"ל, היא זכות עצומה. היא לא נטל, היא זכות עצומה. זכות מקודשת בדם. השם ישמור צאתם ובואם מעתה ועד עולם. משפחות שכולות, אהובות ויקרות, בשם העם כולו אני אומר לכן תודה. אני מרכין ראש בפני אובדנכן וגבורתכן ומתפלל כי עוד יבואו עליכן ימים של אור וחסד, מזור ואפילו שמחה. אנחנו שואבים מכן הרבה אמונה ותקווה. חודשיים לפני שנפל ישי סלוטקי, נולדה ביתו הבכורה ושמה בארי שחר. עכשיו קיבל שמה של התינוקת הקטנה משמעות חדשה. שחר חדש עוד יקום על קיבוץ בארי ועל כל יישובי העוטף, אמר בתפילה הרב שמואל סלוטקי, אביהם של ישי ונועם, שיישא את הקדיש עוד מעט כאן. ולצד קברו של אהובה בהר הרצל, הוסיפה אביה סלוטקי ואמרה, השם שחר בארי מבטא את התקווה שלא ניתן להחריב ולהרוס אותנו. עם ישראל, אחיותיי ואחיי, גם היום עמוק בתוך האבל הלאומי, אני יודע, אני מאמין בכל ליבי, שחר חדש יקום על ישראל. בזכותם, למענם ולמעננו. יהי זכר חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה נצור בלב אומתנו לדור דור.